gonna pray once more to you to guide me through this distorted view. And now climb till I reach the mountain top, scratching the surface top. But I still won't give up. No, I won't give up. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. שבוע חדש, אני מאחלת לכם שיהיה לכם שבוע מדהים, אמן. אז היום אני רוצה לסדר את אוסף האיפור שלי, כי הגיע הזמן. עכשיו לקראת פסח אני עושה כל מיני סידורים וניקיונות. זה נתקע. רק שזה לא ישבור את המכשיר. אמא. אופה. אוי! אומי גאד, מה עשיתי? דפקתי לניקיטה את המכשיר, אומי גאד. אתם רואים? הקפסולה נתקעה בפנים, אני לא מצליחה להוציא אותה. הצלחתי, יאללה, יאללה, יאללה. אני לא מצליחה. מה, אופה, וואו. תראו כמה היו בפנים, אין פלא למה זה נתקע. אולי עכשיו זה ייפול? הצלחתי. כל מה שהייתי צריכה זה פשוט לרוקן את זה. בכל מקרה, אז הרבה מכם רשמתם לי שזה נותן לכם מלא מוטיבציה כשאני עושה את כל הוולוגים של הסידור והארגון. כמו שאתם רואים, כל שנה אני עושה וולוגים כאלה. מה אני אעשה? זה חלק מהחיים שלי, לסדר, לארגן, כמו שראיתם בפתיח של הוולוג הזה. זה רוב הדברים שאני עושה כשאני לבד בבית בקורונה, או בכללי. מאז שעברתי לגור בדירה משלי, אז זה הפך להיות חלק מהחיים שלי. אז אם אתם אוהבים את הוולוגים האלה, או בכללי אתם אוהבים את הוולוגים שלי ואתם רוצים עוד, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ הזה. והפזמון הרגיל, תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני יכולה לעשות מזה שיר. תעשו לייק לוולוג אם אתם רוצים לתמוך. עדיף שאני לא אשיר כי זה נשמע ממש רע. יא, אולי אני אשים קוביית שוקולד בקפה. ימי. שאלת הוולוג להפעם, מה הדבר האחרון ששתיתם? את האמת, אני בדרך כלל לא שותה קפה מהמכונה, אני אוהבת להכין לעצמי נס עם החלב הלא חלבי שלי, אבל נגמר המשקה סויה, זה אומר שאני צריכה ללכת לעשות קניות של אוכל לחיים ולסופר. איזה חם. טוב, עוד שנייה ארוחת צהריים, אז אני אכין קוסקוס, כי זה הכי קל בעולם. יש לי כבר חומוסים מוכנים שכבר הכנו. נראה לי אני אשלב את זה עם אפונה וגזר. יושבים במקרר, כן? ככה שרים את השיר הזה, אני כבר לא זוכרת. שמעתי את השיר הזה כשהייתי ילדה קטנה. אז אני צריכה סיר. טוב, אני צריכה לרוקן את כל מה שיש כאן לבפנים, אבל זה יהיה יותר מדי, אז אני רוקן רק חצי מזה. להוסיף 3 כפות שמן. בגלל ששמתי רק חצי של קוסקוס, אז אני אשים 2 כפות שמן. יואו, אם אני אעשה פדיחה, זה יהיה מבאס. כי אני אחרי זה צריכה לאכול את זה. ולקחתי שמן זית, 1, 2. 2 כוסות מים רותחים, 400 מיל. זה אומר שאני צריכה רק כוס אחת. הנה, יש פה מד, אני אמלא את זה ב-200. ואני אשפוך הכל. יש פה חלק שלא יצא לי טוב. הפלתי את הכף. היא רותחת. להוסיף מלח וכל מיני תבלינים. טיפה למלח, אבקת קארי, ככה, לה. פפריקה מתוקה, כי למה לא? טיפה לה. זה נראה כאילו שכל הקוסקוס ספג את כל המים שהיו, שזה מאוד הגיוני שזה יקרה. אז אני אוסיף עוד מים. אולי אני גם אוסיף את זה על הדרך, כי יש פה ממש קצת. בוא נקווה. אז אני מכסה את זה, ויאללה, 3 דקות. הוצאתי מהמיקרוגל. נראה רטוב מדי, נראה לי לא הייתי צריכה להוסיף עוד מים. אני אכניס את זה עוד למיקרוגל. נשים לדקה. בואו נראה.
מושלם. טוב, אני צריכה להרבב את זה ולתת לזה להישאר ככה בלי המכסה לחמש דקות. מבחן הטעימה, בוא נראה איך יצא. טעים, נחמד. יצא לי יותר מדי רך. האמת אני תמיד אוהבת להוסיף קטשופ. תגידו לי אם גם אתם כמוני חייבים לשים קטשופ כמעט על כל דבר אפשרי. מושלם. טוב, זמן לסדר את הקולקציית איפור שלי. אני חייבת להודות שאני כבר הרבה זמן שאני לא מתאפרת כמו פעם. כאילו אם אתם זוכרים פעם הייתי מתאפרת מלא. הייתי ממש מורחת כמעט כל יום מייקאפ וסומק וכל מיני עניינים. ומאז שעברתי לגור עם ניקיטה אז אני כבר לא מתאפרת כמו פעם. כאילו כן יוצא לי מדי פעם פה ושמע. שם. כמו שאתם רואים אני עכשיו בכלל בלי איפור. ביום יום שלי אני בלי איפור. גם כי אין לי כל כך כוח להתאפר, אבל גם אני מרגישה שפעם אהבתי איפור הרבה יותר. היום יש לי כאילו מוצרים מאוד ספציפיים שאני אוהבת להשתמש בהם ביום יום. אני אראה לכם. כל האיפור שבחדר עבודה אני לא משתמשת בו ביום יום, אבל האיפור שנמצא לי פה זה איפור שאני לפעמים ביום יום משתמשת בו. יש גם הרבה איפור שהוא פג תוק כיף, וכדאי מאוד שלא תשימו על הפנים שלכם איפור שהוא פג תוקף, כי זה לא בריא לאור הפנים, וגם יש מוצרים שהתייבשו לי. אתם יודעים, הנועל הרגיל, בגלל שאני כבר לא מתאפרת כמו פעם, ממש התחלתי לאהוב את הלוק הטבעי שלי. אני הרבה יותר מרגישה בנוח כשהאור פנים שלי נושם, אבל אני עדיין אוהבת איפור, שלא תבינו לא נכון. ככה הקולקציית איפור שלי נראית, כמו שאתם רואים, הצלחתי לבלגן את זה. כנל כאן, זה נראה כמו קטסטרופה. כאן נראה סבבה לגמרי האמת. ואז אנחנו עוברים לכאן. אומייגאד, אני חייבת לשטוף את המברשות. איך, זה כזה מלוכלך. אל תלמדו ממני, צריך לשטוף את המברשות איפור שלכם כל פעם אחרי שסיימתם להשתמש בזה. זה באמת צובר מלא מלא חיידקים. תמיד אם אתם מטפרים עם מברשת איפור תדאגו שהיא כאילו כמו חדשה, שהיא לגמרי נקייה. גם פה יש בלגן וגם כאן. כאן האמת די סבבה. עכשיו הזכרתי שאני שמה איפור בכל מיני מקומות רנדומליים בבית. עכשיו יש מקום, רוקנתי הכל. וואלה, חשבתי שרק כאן יש לי איפור. מסתבר שאני די בלגניסטית, ואני מפזרת איפור בכל מיני מגירות רנדומליות שאופה, שבכלל לא קשורות לאיפור. מה שמזכיר לי שאני צריכה גם לעשות סדר במגירות. טוב, עכשיו אני הולכת לרוקן את כל האיפור מהמגירות. אני קודם חייבת לנקות את המגירות, תראו מה זה הלכלוך הזה מכל האיפור. וגם כאן יש אבק. סיימתי ועכשיו זה נראה כמו חדש. פיזרתי את כל האיפור בגלל שצילמתי טאמבנייל. תכלס זה יעזור לי עכשיו להבין מה אני רוצה לשמור ומה אני לא רוצה לשמור. אז עכשיו אני הולכת למיין את זה. מה שאני לא הולכת לשמור לעצמי אני אשים בקופסה הזאת, ומה שאני אשמור לעצמי אני פשוט אשאיר את זה בחוץ. שיהיה לי בהצלחה. אז אחרי מיליון שנה, זה כל האיפור שאני הולכת לשמור לעצמי, וזה כל האיפור שאני לא אשמור, ואפילו רצוי שאני אשלח את זה למחזור. אני לא הולכת להביא את זה לאף אחד, הרוב פה פג תוקף, או שלגמרי נגמר לי. חלק גם התייבשו למחזור. אגב, טיפ, אם אתם רוצים לראות שמוצר עובד לכם טוב, ושאתם אוהבים את הצבע, אז תעשו לכם סוואצ'ים. טוב, אני עכשיו הולכת לשטוף את המברשות אחרי מיליון שנה. עוד טיפ. כשאתם מסדרים משהו, שימו לעצמכם מוזיקה, פודקאסט, תראו סרטונים ביוטיוב, זה פשוט מעביר את הזמן ככה. שמתי את כולן כאן, שמתי בתוך הכוס הזאת מים, כאן שמתי שמפו, זה השמפו שאני חולה עליו. האמת שנשאר לי ממש קצת, אז אמרתי טוב, נסיים אותו כבר. עם זה בעצם אני הולכת לקרצף את המברשות, ועל המגבת אני אשים את כל המברשות לייבוש. I love to go emo mode. I love to go dark mode. I don't know, I feel like we need a little break on different things. And I think it can be kind of mind opening. אז הכל מוכן ב-3, 2, 1. טאדאם!
כל המברשות נקיות עכשיו. עכשיו כל האיפור שאני הולכת לשמור, אני הולכת למיין אותו. זה הולך להיות לפי כל מיני קטגוריות. חשוך בחוץ, השעה כבר 6:34, איזה כלב חמוד. ואני מהצהריים עושה את כל הסדר הזה. אני כבר התעייפתי. בכל מקרה, עכשיו אני אעשה לכם את הסיור אוסף האיפור שלי. אז בואו נתחיל. במגירה הראשונה, כמו שאתם רואים, זה לא כזה שונה מפעם קודמת. כאן יש סבוני גבות ומסקרות, ספוגיות מייקאפ, כל מיני פריימרים לפנים, לעיניים. מגירה שנייה, כל מיני גלו לגוף, מגבונים להסרת איפור. וכאן יש כל מיני פודרות וברונזרים וסמקים. מגירה שלישית, יש פשוט את כל הפלטות צלליות, סמקים, היילייטרים. כאן יש בעצם את כל הגלוסים, אוי, והליקוויד ליפסטיקס. מאחורה יש קונסילרים ומייקאפים. כאן יש כל מיני דברים רנדומליים. כאן יש שפתונים, טינטים שאני מאוד אוהבת, ועודמים. במגירה הזאת יש היילייטרים שהם ליקוויד. כאן יש נצנצים, כאן יש כל מיני גלוסים וסטיקים, וכאן יש כל מיני פרונות עיניים ושפתיים. כאן אני אשים את המברשות כשהן יתייבשו, ומראה שאני מתאפרת איתה. טוב, אני סיימתי סוף סוף. זמן לארוחת ערב. מושלם. אז הדבר הטוב של הפעם, אורי סייג, אתמול אחרי מלא זמן פגשתי את סבא שלי, איזה כיף, אומייגאד, איך בא לי. כן. זה כאילו הרבה זמן שכאן אנחנו כבר מחכים לזה. וואי, בא לי גם כבר לפגוש את סבא שלי, הרבה זמן לא ראיתי אותו. בבלוג הבא אנחנו הולכים להודיע לכם הודעה סופר מרגשת. אתם מוזמנים לנחש מה אנחנו הולכים להודיע. אז כן, אנחנו מקווים שנהנתם מהבלוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי.